מאוד מומלץ לא להתפתות ולעשות ניסיונות לקבל מוצרים במכונות האלה. זה ממש לא שווה, ובדרך כלל אתה לא מצליח. במכונה של 5 שקלים ממש קשה. במכונה של 10 שקלים אמנם אתה יכול לזכות תמיד, אבל מה אתה מקבל? בובה מסכנה ששווה פחות מ10 שקלים. בימים בכלל חייבים לשתות, אבל בימי קיץ אף יותר. הבעיה היא שאם אתה קונה בפיצוציה בקבוק גדול, אתה משלם לפחות פי 3 מאשר אתה משלם על הבקבוק בסופר. אז תלמדו.